אבל היא אמרה שהיא הקשיבה לך, כי היא הבינה אותך. חברת הכנסת גוטליב, בבקשה. ערב טוב לעם ישראל. אני רוצה להבהיר כמה נקודות מאוד מאוד מובהקות אחרי שעם ישראל הפך להיות קורבן בשטיפות מוח והנדסת תודעה שביניהם לבין החוק אין דבר וחצי דבר. ומה שמדהים, יושבים כאן מחוקקים שאין להם שמץ מושג בחוק. כולכם מתחילים פה את הנאום, כולכם, לא, אדוני לא צריך להפריע לי, לא להתרגז. כולם מתחילים פה את הנאום באותה מילים, סבירות, סבירות, ואנחנו מונעים ביקורת שיפוטית על החלטות הכנסת והממשלה. אין קשקוש מזה, קבלו. אני מדברת לאזרחי מדינת ישראל. חוק יסוד השפיטה קובע בסעיף 15 ג' אלה מילותיו. בית המשפט העליון יושב גם בית משפט לערעורים, בכובע השני שלו הוא יושב כבית משפט גבוה לצדק, ומוסמך לתת סעד מן הצדק. מבלי לפגוע בכלליות הזכות הזו של בית משפט עליון, יש שורה של צווים שבית משפט מוסמך לתת. עכשיו רק כדי לתת לכם דוגמה, כי כולם פה אינטליגנטים, הרי כשבית המשפט בגעת, בשבתו כבגץ התערב בהחלטת מיירה במינוי של מזוז, שרצתה למנות אותו לוועדה למינוי בכירים במינוי קבע לשבע שנים, הוא לא אמר שהמינוי לא סביר, הוא אמר שזה פוגע במידתיות, זה פוגע בעקרון הנראות, זה נראה לא טוב, לא מתיישב עם עקרונות הצדק, ועולה מזה ריח של ניגוד עניינים, ולכן פסל את המינוי של מזוז. ולמה אני אומרת לכם את זה? כי לבית משפט עליון בשבתו כבגץ יש שורה של עילות התערבות ביקורת בהחלטות שרים, ממשלה, נבחרי ציבור באשר הם. אגב, אם האזרח מבקש סעד נגד גם הרשות... גם לאחר החוק. סליחה? גם לאחר החקיקה הזאת. בטח, כי מה אומר התיקון שאנחנו מציעים? התיקון שאנחנו מציעים אומר שבית המשפט העליון בשבתו כבגץ לא יתערב בהחלטות שרים או ממשלה מהשיקול שההחלטות לא סבירות. עכשיו, אל תתבלבלו. אם ההחלטה היא לא חוקית, היא לא חוקית, זאת עילה להתערבות ממילא. אם ההחלטה פוגעת בזכויות אדם, יש עילה מן הצדק. ואם ההחלטה, החלטת הממשלה או השרים, פוגעת בזכויות אדם, בעקרונות צדק טבעיים, במידתיות, בנראות, ממילא יש את זה מכוח סעיף 15 ג'. האמירה הזאת של חוק הסבירות, שכל משפטן בין שעתיים יגיד לכם, שזה זרזיף של כלום ושום דבר. באמת אני אומרת לכם ששאלו אותי, הנה, שאלו אותי, רק רגע, שאלו אותי, הנה, אני עונה לך, מתי, את רואה, אני מכוונת לדעת גדולים. שואלים השואלים, אז אם ככה, אם זה זרזיף של הרפורמה, ואם זה כלום ושום דבר, ואם זה ממילא לא פוגע ביכולת להתערב בהחלטות שרים וממשלה, למה אתם מחוקקים את זה? ואתם יודעים משהו? אני אגיד לכם בדיוק למה אנחנו מחוקקים את זה. אנחנו מחוקקים את זה כי אחרי שראש הממשלה שלנו לקח צעד אחורה ברפורמה, והוא אמר, אני מעדיף את המדינה, את חוסנה, את נראותה, הוא לא קורא את המדינה לשתיים, הוא לקח מזה צעד אחורה, ואז אהרון ברק דיבר על הסבירות. למה אנחנו מחוקקים את הסבירות שהייתי מסתדרת גם לגמרי בלעדיה? כי אני לא משלמת פרוטקשן לסחיטה באיומים. אתם לא תסחטו אנשי המחאה שמוחים על כלום ושום דבר, כי כמו כל משפטן ששמע את מה שאני אומרת, ברור לו, כסלה, שעניין הסבירות זה קצה של רפורמה שכרגע לא על השולחן, אבל אנחנו נחוקק אותה, כי אנחנו לא ניכנע לסחיטה באיומים על דרך מניעת חקיקה. ואני אומר לכם לסיום רק עוד דבר אחד, המדינה הזאת היא האחת והיחידה ואין בלתה, שבנינו אותה כולנו שמאל וימין, משואה לתקומה, בעד שומרון שבעולם, לא הייתי מוציאה את דיבת הארץ הזו רעה, ולא הייתי פוגעת במרקם החברתי בארץ הזו, ולא הייתי פוגעת בקבוצה חרדית, ולא הייתי פוגעת בקבוצה חילונית או להטאבית. ולכן אני אומרת לכם מכאן, רבותיי, עילת הסבירות, כשאתם כולכם באמת לא עושים אותה כאן, תקשיבו למה שאמרתי, תקראו את הוראת החוק, ואז תבינו את בדיחותה של המחאה ההזויה הזו, שמביישת את דפי ההיסטוריה. תודה, חברת הכנסת נעמה לזימי, בבקשה. ראית איך שלא הפריעו לך? לא שיפרו לי, אני מפריע. אז גם אל תפריעי לאחרים. אני לא מפריע אף פעם, מדברים בערבית. לא, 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 לא רק בערבית. קריאות ביניים,